זהו זה. אני בורחת מפה. לאן אני הולכת? אני מוסר. לאן שהיקום החליט? העולם גדול, פיל. יותר גדול ממני. וממך. יותר גדול מכל המקום הזה. כל האנשים פה. יותר גדול. הרבה יותר גדול. לא, אל תגיד כלום, אף מילה, אין טעם. מה אתה? למה את הולכת? בגללי, בגללנו, בגלל מה שעשינו, בגלל מה שנהיינו. אני הלכתי. אני היסטוריה. עפתי מפה. זזתי. ביי ביי בייבי, ואל תנסה לעצור אותי, כי ליה כבר לא פה. פאק, אני רצינית, פיל! אתה לא מתכוון לעצור אותי, נכון? אפילו לא חושב על זה. אתה אפילו לא חושב על לחשוב לעצור אותי. הדבר היחיד שמעסיק אותך זה הוואפל שלך. כל המוח שלך נהיה וואפל אחד גדול. אולי גם קצת ריבה. מושג איך אתה עושה את זה. אני מעריצה אותך. ראית את ג'ן בהלוויה של אדם? איך היא בכתה? זה היה נפלא. כולם הרגישו נפלא. אני הרגשתי חר. אני הרגשתי חר אפיל! קודם לוקחים את הנער התמים הזה שלא עושה לאף אחד שום דבר רע, מפתים אותו לבוא על הגבעה, סוכלים אותו באבנים, מחבים אליו סיגריות, ובסוף... משאירים אותו לגסוס בתחתית של בור. אני מעריצה אותך. אתה קוסם, פיל. עושה ניסים. איך אתה עושה שכל הדברים האלה ייעלמו? בגללנו, הדבר יחטוף מאסר עולם. ייכנס הכלא לכל החיים, אבל מה זה חשוב, אה? העיקר שלך, יש את הוואפל שלך. ואנחנו, מה איתנו? מאושרים? אתה יודע משהו, פיל? אף אחד לא באמת מאושר. בריין על כדורים, ידעת? כן, בריין השתגע. ג'ון לא יוצא מהבית בשבועות, אבל אתה... פיל, אתה מאושר? סתם, אני סקרנית. כאילו, מה זה בכלל אומר להיות מאושר? מה זה אושר? מי אמר שאתה חייב להיות מאושר, ואם אתה לא מאושר אז אתה כישלון? זה לבד פה, לא עושה אף אחד מאושר. אז אתה חייב לעשות כאילו אתה עוד יותר מאושר, אבל כולם יכולים לראות עליך שאתה לא באמת מאושר, ואתה מנסה עוד יותר וחזק יותר וחזק יותר להיות עוד יותר ועוד יותר מאושר, אבל כולם יכולים לראות עליך שזה רק זיוף, זה סיוט!